מתחזק אצלי. אני זוכרת את זה כאילו שזה היה אתמול. הייתי חולה מאוד, היו לי כאבי בטן ממש חזקים. באותה תקופה הייתה לי חברה שגם התעניינה באסלאם. היא שלחה לי קטע מהקוראן הקרים ב-ICQ. היום אחרי שהתאסלמתי אני יודעת שזה נקרא סורה. הסורה הייתה 14 דקות ו58 שניות. הפעלתי את הסורה ולאט לאט התחילו להיעלם לי כאבי בטן. לא הבנתי מה קורה. הרי לפני כמה דקות הייתי מקופלת מכאבים, ופתאום אני לא מרגישה אותם. ברגע שהסורה נגמרה, שוב חזרו הכאבים כאילו שלא נעלמו בכלל. הבנתי שזה קשור לזה. והפעלתי שוב, ושוב נעלמו הכאבים. ברגע הזה הבנתי כמה כוח וכמה חזק הקוראן הקרים. עם השנים למדתי קצת באנתרים, קראתי סיפורים על הנביא מוחמד עליו הברכה והשלום, והרצון להתאסלם רק הלך וגדל. אבל לא היו לי התמיכה והכלים, ולא רציתי להתאסלם ולא ללכת על פי האסלאם. לפני שנתיים הייתי עם חברה אצל בן זוגה בכפר באזור ואדי ערה. עבר לידינו שייך מקבוצת דאר אל סלאם. הוא נתן לי ספר שנקרא הדרך אל האושר, כשמו כן הוא, ספר שמדבר על האסלאם. קראתי אותו והנחתי בצד. התחלתי לחשוב איך אני יכולה לעשות את הצעד הזה ולהתאסלם. לפני 7 חודשים, בזמן שעשיתי סדר בספרים שלי, נתקלתי שוב בספר. דפדחתי בו ובסוף הספר ראיתי לפרטים ולבוררים שם ומספר טלפון. באותו הרגע לקחתי את הנייד שלי ופשוט חייגתי. ענה לי שייך, סיפרתי לו מה שאני רוצה לעשות וביקשתי הכוונה וכלים. השייך הסביר לי הכל, כיוון אותי ובאותו רגע כבר קבענו יום שבו ניסה לאל-אקצא להתאסלם. וכך היה, נסענו למופתי בירושלים, התאסלמתי וקיבלתי את כל התמיכה והכלים שרק יכולתי לבקש מאללה. את תהליך ההתאסלמות עברו איתי שייכים מקבוצת דאר אל סלאם וליוו איתי. מה הרגשתי באותו רגע? אני לא יודעת. אם מילים יכולות לתאר את ההרגשה הזאת שהרגשתי ברגע שאמרתי אשהדו אן לה אילהה איללאה ואשהדו אנ מוחמד רסול אללה. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. באותה שנייה התחלתי לבכות בכי טהור, נקי, כאילו שמישהו פתח ברז מים, ירדו ממנו. הרגשתי בן אדם חדש, בן אדם אחר. כאילו שברגע אחד כל העבר שלי נשאר מאחוריי, ופה אני מתחילה דרך חדשה. הרגשתי שאללה איתי, מגן ושומר עליי, ושהאסלאם זאת הדרך הטובה עבורי. אתם בטח יושבים ושואלים את עצמכם אם המשפחה שלי יודעת על זה, ואיך הם מגיבים לזה. אז לא, המשפחה שלי לא יודעת על זה שום דבר, חוץ מאבא שלי ובת אחותי, והם כמובן שהם תומכים בי, כי מה שטוב לי, טוב להם. אבל אם אמא שלי או האחים והאחיות שלי ידעו על זה, זה כבר יהיה סיפור אחר לגמרי. החברים שלי יודעים, רובם תומכים בי, וחלקם לא מבינים ושואלים אותי שאלות, כמו מדוע עשיתי את הצעד הזה. הם אומרים לי, מה, את משוגעת? מה לא טוב להיות יהודייה? ואני פשוט מסבירה להם שאין שום דבר רע בלהיות יהודי, אבל איש איש באמונתו יחיה. אתם מאמינים שהיהדות היא הדרך? אני מאמינה שהאסלאם היא הדרך. הדרך אל האושר, אל האור, מהחושך הנורא שהייתי בו. מהיום שהתאסלמתי חיי השתנו לטוב. אני רגועה יותר, שלווה יותר, במילה אחת מאושרת. והם נשארים פעורי פה ולא מגיבים. אני אומרת לעצמי, אלחמדולillah, זה המבחנים, לראות כמה אני חזקה וכמה באמת האסלאם והאמונה באללה חשובים לי. והאם בן אנוש בכלל מסוגל להשפיע עליי ולהסיט אותי מאמונתי באללה. ואני מבינה שלא. כל יום מחדש האהבה והאמונה רק מתעצמים יותר ויותר. אתם גם בטח רוצים לדעת איך אני מתנהגת כיום כמוסלמית. אם אני שמה מנדיל כל הזמן, או רק בתפילות, אז אני אסביר לכם. הנושא הזה קצת מורכב עבורי. אני נמצאת בתוך חברה יהודית. אני גרה בעיר ולא בכפר. אני מתלבשת צנוע, בגדים ארוכים, רחבים, נוהגת על פי האסלאם, לא משתמשת בפסמים, מתאפרת ממש עדין. אבל מה שהכי כואב לי ומה שהכי מעציב אותי זה שאני לא יכולה ללכת עם המנדיל כמו שבאמת הייתי רוצה. וזה בגלל המשפחה.
ברגע שאני יוצאת מהבית ומאזור מגוריי, אני באופן אוטומטי שמה את המנדיל. מסדרת אותו באוטובוסים, רכבות, כמו גנב שמסתתר עם השלל שהוא גנב. למרות כל הקשיים שעומדים בפניי, אני לא נכנעת. אני מתפללת, מחכה שכולם יצאו מהבית, ואז רצה מהר לעשות וודוי להתפלל. בתפילת הבוקר אני מתעוררת בשקט, כדי שאמא שלי לא תשמע. עושה וודו, ממש כמו גנב שנכנס לבית על מנת לשדוד, ומתפללת מהר, כדי שהיא לא תתעורר בטעות, ותראה אותי מתפללת. אמא שלי נורא קשה, היא באה מבית יהודי, שסבא שלה היה רב ידוע בקפקז, אז נורא יהיה קשה לה לקבל את זה שהבת שלה בחרה להיות מוסלמית. אני מאמינה באללה שהוא ייתן לי את הכוח, ולאט לאט אני גם אצליח ללכת עם מנדיל באופן קבוע, וייתן לי את הכוח לספר לאמא שהתאסלמתי. אני שומרת, לפני שהתאסלמתי הייתי שומרת מסורת. הייתי צמה בכיפור, מדליקה נרות שבת, אבל לא שומרת שבת. גם הכיפור הזה צמתי, על מנת שהמשפחה לא יחשדו או ירגישו שהתאסלמתי. אני חיה בין שתי עולמות, צמה רמדאן ואחריו אני צמה כיפור. אני מקווה ומבקשת מאללה שיסלח לי. אני מבקשת מאללה שיסלח לי על זה, אבל זה מה שאני חייבת לעשות על מנת לא לפתח מהומות בבית. אולי גם עולה לכם השאלה בראש, האם אני רואה איזשהו הבדל בין הדתות, ומה השוני בעיניי. אני לא עושה השוואה, אני פשוט מאמינה שהדת הנכונה והאמיתית היא אך ורק האסלאם. דת שלא מפלה בין דתות אחרות, דת שמחייבת אותנו להאמין בכל הנביאים ובכל שליחי אללה, בין אם זה משה ובין אם זה מוחמד, בין אם זה אברהם ובין אם זה ישו. אפילו בתפילה כתוב اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, שזה אומר אללה שלח את רחמך על מוחמד ובני דורותיו כמו ששלחת את רחמך על אברהם ובני דורותיו. בתורה לא תמצאו קטע שיגיד אלוהים שלח ברכתך על מוחמד כמו ששלחת על משה, או שלח ברכתך על אברהם כמו ששלחת על מוחמד. אצל היהודים אנחנו מנדים, והלא לכולנו יש אל אחד, והלא כל הנביאים הם שליחי אללה. אין דבר כזה שתי אלים. האסלאם עם כל הקשיים והאיסורים בו היא דת חזקה, אמיתית, נכונה, שאין בה שום התערבות של בן אנוש. מי שנכנס לאסלאם נפתח בפניו האור האמיתי של העולם. לפני שהתאסלמתי המון פעמים עלתה בראשי המחשבה איך אני אלמד ואיך אני אדע מה האיסורים, מה עושים ואיך. אז ביום שהתאסלמתי השייח נתן לי ספר שנקרא האסלאם, מה, מדוע וכיצד. בספר הזה יש המון כלים והכוונה למתאסלמים חדשים. יש את התפילה באותיות בעברית, צורות קטנות והסברים על האסלאם. הוא נורא עוזר להתחלה. אני גם קוראת באינטרנט. והנה, אלחמדולillah, היום פתחו אצלנו את המרכז הזה, המרכז שכל כך חיכינו לו. המרכז הזה שייתן לנו כל כך הרבה כלים להיכנס לאסלאם, להיות יותר חזקים באסלאם, דאר אל-סלאם, המקום הזה שתמיד דיברנו עליו וכל כך רצינו להיות בו. היום אנחנו פה. זאת הסיבה להתכנסות שלנו פה היום, עם הצוות הזה שנמצא איתנו בכל שלב בתהליך הזה, עוזר ונמצא שם בשבילנו. השייחים יאמר לזכותם בקשר תמידי איתי, עוזרים כשאני צריכה, עונים על שאלות שאני שואלת, ויש המון אנשים מוסלמים שיודעים שהתאסלמתי וגם הם עוזרים בכל דרך שהם יכולים. נמצאת איתי פה היום עוד חברה שהתאסלמה, אלחמדולillah. יש עוד 3 בנות שהתאסלמו והם לא הצליחו לבוא היום לצערי. החברה הראשונה שהתאסלמה הייתה איתי ביום שאני התאסלמתי. ישבנו ביחד בבית והייתי כל כך נרגשת מהצד הזה שאני הולכת לעשות, אז סיפרתי לה עליו. ואז היא גם אמרה לי שהיא רוצה להתאסלם. אנחנו חושבות כבר המון זמן לעשות את זה, אבל היא לא יודעת איך, אין לה את הכלים.